שלום לכם, לפני זמן מה דיברתי, הראיתי והדגמתי הבדלי ווקים בין ווק יצוק מברזל כבד לבין ווק שהוא מזויף לכאורה, וזה אומר שהוא שטוח, וווק שהוא ממש כדורי, שזה הווק שעובדים איתו. עכשיו נעסוק במחבטות. אני תמיד אומר, טוען, שלצריבה במתכת, במחבט אלומיניום היא צריבה גרועה ביותר, מכיוון שאלומיניום מוליך נפלא חום, מאבד מהר מאוד חום. אני אדגים את זה עוד מעט. עכשיו, מה ומה? זאת מחבט יצוקה מאלומיניום, היא מאוד עבה, גם כבדה יחסית. אני לא אפוך, כי יש שם שם של החברה, אני לא עושה פרסומות. בעצם, אכפת לי. אוקיי? אלומיניום. זו מחבט נירוסטה, ממתכת, כאשר בתחתית שלה יש הדבקה של פלדה. תכף נבין למה. היא מאוד כבדה, מאוד מאוד יקרה, לא תוצרת הארץ, לא מהארץ, לא שהיא לא תוצרת הארץ, פה לא מייצרים כלום. הבאתי אותה מארץ צפונית, באירופה. לצערי לא מוכרים אותה פה. עדיין זאת עולה בסביבות, לא יודע כמה, 400-500 שקל, זאת עוברת את ה-700 שקל. זו מחבת שהיא לצריבה, יש לה פה פסים, לצריבה של ירקות, היא לא מתאימה לבשר. כאשר מלמטה יש לה הדבקה של מתכת לאלומיניום, על מנת שאפשר יהיה לעבוד עם אינדוקציה. זאת מתאימה לאינדוקציה, זאת מתאימה לאינדוקציה, זאת לא מתאימה לאינדוקציה. לגבי אלומיניום, למה אני אומר שהחום בורח? אתם תראו את זה כשאני, כבר אמרתי, כשאני אשים את זה על האש. נמדוד שני זמנים. זמן אחד, לא שני זמנים, שני דברים. דבר ראשון זה זמן, דבר שני טמפרטורה. נראה מה הטמפרטורה של המים. אחרי רתיחה בפלדה, בנירוסטה ובאלומיניום. זאת וזאת, מבחינת החום נשאר אותו דבר, זמנים לא מעניינים אותי כרגע. איך בודקים אלומיניום? לוקחים דיסקים של מחשב, מפרקים אותם, טוב, אף אחד לא יעשה את זה. בכל מקרה, זה מגנט חזק ביותר מדיסק של מחשב, כן? רק לסבר את אוזניכם. זה יש לו כנפיים, יש לו בעיה. שמעתם? עכשיו, להוציא אותו זה סיפור. בצד הזה, עוד הפעם, אמרתי מתכת, גם נדבק חזק מאוד. אבל, אם אני אקח ואני אניח פה את האלומיניום, אני יכול לטייל, וזה אומר שהצד הזה הוא אלומיניום, צד אחד הוא מתכת. בצד הזה של הפלדה אני לא אעשה את זה, מכיוון שיש פה ציפוי, אני עלול לשרוט אותו. איך אתם יכולים לבדוק? מכירים את אלה את הדברים האלה שמדביקים לכם על הדלת? נורא פשוט. אוי, נו באמת, לא ביקשתי. רגע, זה לא נירוסטה, זה פלדה. רגע, בוא נראה. בוא נראה פה, למעלה. כן, טוב, תכלס. גם דרך אגב נירוסטה מוליכה מגנטיות, תלוי איזה סוג. בקצר, יש לנו את הדבר הזה, אני מניח אותו. ואני בודק אם הוא יכול ליפול, הוא לא נופל, זה אומר שזה ממוגנט. אבל אם אני לוקח מחבט אלומיניום, כלום, לא משפיע עליו. למה הוא לא נופל? כי הוא קצת רטוב, אני עשיתי ניסויים לדבר אחרי הוכחה. צד הזה, כנל, ממוגנט, צד שני, שום דבר. וזה אומר שזה אלומיניום, וזאת אלומיניום, שזאת אלומיניום, זאת אלומיניום, פלדה מלאה. נעבור לאש. מה אני הולך לעשות? ליטר מים, ליטר מים, שתי להבות זהות, הדלקה זהה, טיימר. מי ירתח יותר מהר? לדעתכם? לא משנה. האלומיניום ירתח מהר. להפלדה ייקח יותר זמן. אבל, אחרי שניתן את זה לעמוד דקה ונבדוק חום כאן וכאן, אז תראו את הפרשי טמפרטורות, מי איבד יותר מהר. ולכן אני אומר, מה שמאבד יותר מהר, אנחנו צריכים להשקיע יותר אנרגיה, יותר חום
יותר אש יותר נכון, לא חום, יותר אש על מנת לנסות להגיע לטמפרטורה של הפלדה. עוד לפני האש, באיזה מחבת, מחבת בעצם להקפיץ מה שכאן אנחנו אומרים אוכל סיני, לא אוכל סיני אבל להקפיץ. כאשר מחבת יש לה זווית ניצבת קרובה יותר ל-90 מעלות, אי אפשר להקפיץ איתה. פשוט זה מרתיע עם הירק לעלות למעלה, בוודאי שלא במחבת מלבנית, זה בלתי אפשרי כי הכל מתעופף החוצה. זאת מחבת מאוד כבדה, ברור, זאת גם לא מעט. אבל הזוויות שלהן, הזוויות הן יותר פתוחות. ככל שהזווית יותר פתוחה, כך יותר קל להקפיץ ירקות, בשר. על מה לצרוב? גם באלומיניום, היצוק הזה, אני צורב עוף. בשר לצרוב פה זה בעיה. בפלדה בוודאי שאין בעיה, אבל אני עובד עם רוק. לפני כמה זמן ראיתי סרטון של חנון, כן, חנון, הופיע באיזושהי סדרת טלוויזיה שלא אציין את שמה, שהוא אמר שאי אפשר להקפיץ בבית עם רוק מכיוון שהגז לא מתאים. אוקיי, אני הצעתי לו שילך ללמוד את תורת המתכות. הלהבה שאני אראה לכם היא להבה ביתית רגילה. יש לי להבות חזקות, אבל זה לא חוכמה להדגים עליהם. אוקיי, יש לי פה מחבת ופה מחבת. אני אשיג אותן, כדי שתראו ששתי הלהבות האלה זהות, ממש זהות. כל מחבת אני יוצק ליטר מים עם כלי מדידה. שתיהן אני אדליק בבת אחת, גם את זה אני מסוגל לעשות, ונפעיל שעון עצר. ליטר מים. ליטר מים. נפעיל. שתי הלבות דולקות, שעון עצר. כמו שאני אומר, אלומיניום נרתח מהר יותר מאשר הפלדה. אבל נבדוק את הטמפרטורה אחרי זה. כמובן זמן מעניין אותנו, אבל הטמפרטורה יותר. 7.22 באלומיניום ביבוע, בפלדה מתחילות הבועות והגיב. כל פעם מתחיל להיות ביבוע. אתם לא רואים, בגלל המכסים אני לא רואה את המכסה עכשיו. 8.11 מתחילה רתיחה מלאה, מתחילה רתיחה חלקית מבחוץ. 9 דקות, אלומיניום רותח לחלוטין והפלדה מתחילה כבר להוציא גם כן עדים. זהו, עכשיו מה שאני עושה, אני מכבה את האש, מסיט את המחבתות מהלהבות, כי אני לא רוצה שימשיכו לקבל חום מלמטה. ניתן את זה איזה חצי דקה להירגע, ואז נמדוד חום בשני הכלים. מד חום ביד, מסיט ובודק חום על הדופן. 82, 88, 90, 91, 92, נעבור מיד לחום. תשעים וחמש, כבר מאבד חום. לא יודע אם אתם צריכים לראות, אני עדיין פה. ופה כבר מתחת ל-90. זה אומר שאלומיניום מאבד חום, ואנחנו נצטרך לספק לו כל הזמן אש בשביל שיצבור עוד ועוד חום להגיע לצריבה
או לבישול טוב יותר, או לא טוב יותר, לבישול בהשוואה למתכת. ניתן זה לעמוד עוד דקה או שתיים ונעשה שוב השוואת טמפרטורות. בלי כיסוי כמובן. יש לי כאן מחוות אלומיניום, זה פח. מה ההבדל? את זה יוצקים בתוך מכונה בחום, את זה לוחצים במכונה שנקראת מחבש, כאשר הצד הפנימי נראה כך, הצד החיצוני במחבש נראה בצורה הזאת, וכובשים את המתכת. החריצים האלה אחר כך עושים במכונה אחרת. אם אני אעשה כאן את אותה הבדיקה, אנחנו נראה שהמים פה ירתחו הרבה יותר מהר לשני הכלים האלה, בהשוואה נניח נשים פה חצי ליטר מים, ליטר פה להיכנס. אבל אנחנו נראה שאובדן החום פה הוא אדיר, ולכן בוודאי ובוודאי לא ניקח כלי מאלומיניום שעשוי נקרא זה בריקוע, בלחיצה, ונקפיץ איתו. הוא פשוט, ברגע שאנחנו מרימים האש, הוא מיידית מאבד חום. נחזור למחבתות שלנו. ניתן לו רגע, זהו, בואו נראה את החום פה כרגע. 76.5. טוב, כיוון שזה היה פתוח, או אפשרות שנייה זה 77. האפשרות היא כמובן שבגלל שזה אלומיניום יצוק ולא פח. פה זה כבר יורד ל-75, שם עדיין 76, תכלס. כשאתם רוצים לצרוב או לשמר חום, רק בפלדה, מתכת. אם אתם רוצים להקפיץ משהו קליל כמו רצועות של עוף, עדיין ניתן באלומיניום יצוק. אם אתם רוצים להקפיץ ממש, בשום פנים ואופן לא להשתמש באלומיניום, בוודאי ששני הכלים האלה הם לא נוחים להקפצה.